אני נולדתי ב-28, כשפרצה מלחמה הייתי בן 11. וכשחזרתי מחנה ריכוז הייתי בן 15. אני לא יודע מה זה נקרא ילד. הילדות, שכל המשחקים האלה של הילדות, כל מיני משחקים, קבוצתיים, יחדים, לא ראיתי, לא טעמתי את זה. או שזה רעב, או שזה רדיפות, או שזה מחנה ריכוז. כמו שאנחנו רואים את חלב היום, כולה הרוסה לגמרי, ככה עשו מהעיר שלנו. היינו בין הקרבות, בין אנגלים ובין הגרמנים. כשאת רואה שחיילים נופלים ויורים אחד על השני, אנחנו היינו באמצע. ראינו את זה כמו בסרט. כשבאו הגרמנים, הדבר הראשון שעשו, הקימו שלט, כתוב בגרמנית, יודן גשפט, קאופן ובורטן. זאת אומרת, החנויות של יהודים, מרכז של יהודים, אסור לקנות. אני יוצא מבית הכנסת, על יד הבית, מחכים לי עם מסעית, מחכים למשפחה, אמרו לנו בשבת, אנחנו אנשים דתיים, תעלו למסעיות. המסעיות נסעו 5 ימים ו5 לילות. זה לא ספסלים. על הפלטפורמה, את יושבת או את שוכבת. עד שהגענו למחנה ריכוז, קראו לו ג'אדו. המחנה היה סגור, הייתה שמירה סביב, והיו איזה 2,900 יהודים שם. שיקנו אותנו בביתנים, ביתנים, ביתנים. כל ביתן יכול להכיל איזה 300 איש. היה אחד שהולך עם סלסלה וחילק לחם, לחמניות. כבדות, קשות, עם חריץ באמצע. כל נפש קיבלה חצי לכל היום. אלה שיש להם ילדים, הילד גומר את החלק שלו, רוצה עוד. מי נתן לו? או אבא או אמא. אחד מהם לא אכל. ככל שהזמן עבר יותר, במקום שמת בן אדם אחד ביום, אז הוא 3-5. אז כדי כך המצב הזה שמי שנשאר בחיים, לא יהיה לו כוח לקחת את הנפטר הזה, המת לבית הקברות. ויום אחד, המפקד העליון של המחנה, שדרש שכל הגברים מגיל מסוים יתרכזו במרכז המחנה. המשאיות בחוץ המחנה מוכנות לקחת את כל היהודים למקום מסוים. שם שאלו את מוסוליני, המנהיג האיטלקי, מה לעשות עם היהודים האלה? הוא עונה להם, תהרגו את כולם. הנאום הזה היה צריך להיות הנאום האחרון שלו לפני שאנחנו עולים למשאיות. אבל קיבל טלפון שהאנגלים כבשו, עברו את טוברוק, עברו את אלמיין, הגיעו לבנגזי, יעני, תסתלקו. כמה שיותר מהר תסתלקו משם. ואז הם נטשו את המחנה. נשארנו בלי כלום. זה מראה לך משמעות. מה היה המחנה הזה? מה הייתה המטרה של המחנה הזה?